זמן איכות עם הילדים. אז מה נעשה? נחקור משהו? ניסוי? אולי פעילות יצירה? אבל אז, בכל פעם אותו סיפור. קונים משחק יצירה מרשים, מתחילים בהרכבה או ביצירה, ואז החלקים לא ממש מתחברים, ההסברים לא ממש ברורים, וזה אף פעם לא יוצא כמו שצריך בסוף, אחרי כל הזמן והשקעה. ומה בסך הכל רציתי? משהו שיקיים את ההבטחה, שהיצירה הסופית תהיה כמו בתמונה על האריזה, משהו שיהיה גם שימושי, שיסב לבנים שלי גאווה על זה שהם יצרו, עשו, בנו, וגם, אם זה לא יותר מדי לבקש, שיהיה ערך מוסף של לימוד, כנראה הגזמתי בדרישות. הבנתי שאצטרך לייצר את הפעילות בעצמי. בסדר, יכולה. ביום בו הבנתי שאני לא לבד בסירה הזאת, שישנם עוד הורים שמאוד רוצים לבלות זמן איכות עם הילדים במחקר, יצירה והתנסות, אבל בזבוז הזמן על ההכנות גורם להם לוותר, הקופסה נולדה. הכי תכלס, ילד פלוס הורה פלוס קופסה שווה זמן איכות עשיר, מענה, נטול מאמץ וללא הכנות מוקדמות. אינסטנט פאן. אז טיפה יותר בפירוט. הקופסה היא הדרך הכי פשוטה ליצירת זמן איכות הורה-ילד. הקופסה מגיעה הביתה אחת לחודש. הקופסה מכילה בכל חודש פעילות חדשה ומענה. בקופסה יש את כל מה שצריך כדי לבלות עם הילד שעה וחצי של יצירה, לימוד, ובעיקר כיף גדול ומשותף. בקופסה יוצרים זיכרונות ילדות.